לרדת? כן, נו! יאללה, פינו! אור צעיר. Are you ready? דון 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 דון. איך אנחנו נרדת? בום! אני פה למעלה. אתה עד שאתה תראה, תיקח זמן. יש לך איזה סולם פה? מה? יאללה, הרבה, גונבים לך את האופנוע. אם עכשיו גונבים. זה 4,000 שקל. איך אתם עולים זהו, מניאק. נעזור לו. זה קרבים. יהיה בגולני, גם אתה תעלה. מה? 4 ידיים. צריך לבוא במדד ב'. הוא 4 ידיים, 6 ידיים לא עוזרים. קפוץ עם הידיים והרגליים. מה פתאום? כן, כמו חתולה. הוא לא יוכל. לקפוץ על הרגליים? נו, זה טוב. זה גימלים. מה אתה רוצה שהוא יעשה? לא, ככה. כן. ארמי, בוא נפרוס את הדין. תחשוב שעד סוף השירות שלך אתה תהיה בחופש. איזה גימלים? הוא צריך להיות בשיקום, מה אתה מדבר? נו, גימלים זה טוב. בוא תעלה עליי, תעזור לו. לשני, כן, היה עולה. הנה, פרש, איך לרדת? איך יורדים מפתח איך תקווה? יורדים? נו, סתובב. מצלמה, איך יורדים? תסביר מה. סתובב על הבטן. מה לא יודע? אחד על השני. יאללה, רבנו, פירוש, איך יורדים? לא, הנה, סתובב על הבטן. סתובב על הבטן. לא, עזוב. לא, תן לו שיסתובב על הבטן. כן. יפה, סתובב. תוריד את הרגליים. תוריד את הרגליים, אל תפחד, תוריד את הרגליים. שכב על הבטן, שכב. על הבטן, על הבטן. רגע, עזוב אותו. שכב על הבטן, עזוב את הברכיים. הנה עוברי אורח. שכב על הבטן. יפה. סתובב. זה לא טוב. סתובב. ארמי, מה יש לך להגיד? תמתח את הידיים לאט תרד, תמתח את הידיים, לא על המרפקים, יפה. יש לך במנגל, שים על המנגל. תעלה, אל תפחד. תוריד את הרגליים עוד קצת, תופת אותך. שלא תחרבן עלינו. תוריד את הרגליים כבר, נו. אל תפחד. רד, יפה. אולי אם הוא נופל עליי אני מת. תמתח, תרד עם הידיים. נו. תמתח את הידיים, יפה, זהו, תראה. הביו-יו, מה יש לך להגיד? איזה יום, שמח לי היום. עכשיו תרד למטה.